106.2 FM הרדיו החינוכי של המרכז הבינתחומי לכל ישראל 106.2 FM I got that jigga juice גרשנמן, אנחנו בעניין, אנחנו ג'יגה ג'וס, תומר גרשנמן. ג'יגה ג'וס, אהלן, ערב מצוין, אתם מאזינים ומאזינות הרדיו הבינתחומי, 106.2 FM, על ג'יגה ג'וס, המקום שלכם להיפ-הופ, גם באינטרנט, jjuice.com, פייסבוק, אייטיונס, אני תומר גרשנמן, מתן רוזנברג וסול רוזנברג מפיקים את התוכנית, ואנחנו ממשיכים את רצף הרוחים שלנו, ובענק, כי איתנו באולפן, נציגים מהלהקה, הלהקה, שבק סמך! יס, ערב טוב, חמי, מיגו, דודי, גיא שמי. באמת ערב טוב, באמת ערב טוב ומריח טוב ונשמע טוב וכיף להיות פה. איזה כיף שאתם פה, חמי ומיגו. השלושה אמיגוס, פרי אמיגוס. מיגוס כבר יש, אבל אמיגוס אפשר. אני הייתי מיגו לפני. אבל דודי עושה לי כל מיני סימונים מהאצבעות, מה זה אומר? מה זה? למיקרופון. יש, כן, אתם לא מבינים, הייתה פה כניסה של רוקסטארים של דקה לפני שהתחלנו את השידור, אפילו פחות, אבל אנחנו פה. אנחנו הולכים ברגל, תמיד, תמיד הולכים ברגל. אז לקח הרבה זמן. הבטיחו לנו ג'קוזי. כן, בווייז היה יותר מהיר. קצת מאוכזבים. תמיד ככה עם הווייז. הווייז מבטיח רבות ומקיים לפעמים. מבטיח שכבר נגיע אתמול. כבר סיימנו את התוכנית. וואו, איזה כיף, תומר, מה, אנחנו לא היינו פה נראה לי מאיזה 2011 או משהו כזה, נכון? כן, אתה ונימי הייתם ב-2011, אז הצגתם את השבק, ועכשיו אנחנו בייצוג מורחב, לאט לאט אנחנו מתקדמים, נוספו שתיים. מתי כולם יגיעו? זו שאלה טובה, זו שאלה מצויה, זה יקרה, זה יקרה. אנחנו צריכים לתאם איזה שבועיים מראש, ואז תגיעו ברגל. נכון, זה הכי טוב. אבל בואו, יש לנו פה באמת שעה, כולל ביצועים בלייב, שיחת שבק, אבל אולי לפני הכל נפתח בשיר, גם ניתן זמן להתחבר פה, כי... להתחמם, להתחבר, חימום קולי, כל מיני תרגילים, אבל בואו נפתח את השיר שפותח את כנען 2000, ושוב כאן, בית. אנחנו שוב כאן. חלק בית. יס, חלק בית. גלגל אותה! אוו, אוו! אני סתם לה, אני מהפכה, אני פעל, אני לא נענות
שוב איתכם כאן. עוד פעם, חזרת. המיקרופון שלכם מחובר, דודי? תאמר לי אתה. אני, זה נראה כאילו... הוא נשמע מעולה. לי הוא נשמע טוב. נעשה את זה של מיגו רגע. מיגו. מיגו, 1, 2. אוקיי, אנחנו צריכים אז עוד מיקרופונים פה. אנחנו צריכים... נשמעת יותר טוב במיקרופון שלך. פה זה טוב. אז אני לא שומע גם את עצמי מדבר. אז אנחנו נטפל בזה, בינתיים תחלקו את המיקרופונים, אבל... דודי, אנחנו חיבינו את המיקרופון שלך בכוונה. אבל... לא רציתי להגיד את זה ככה, אבל... אני אשיר. רק הסולנים מדברים. זה חלוקה טובה. עכשיו אני מדבר. כמו שקצבנו אמר. וואה, איזה רפרנס. תודה. אבל תקשיבו, כל כך הרבה שירים היה אפשר להשמיע, כל כך הרבה קלאסיקות, ועם המטען הזה אתם חוזרים לבמות ב-2018, וזה בהחלט מרגש, זה מאוד מרגש. מאוד, מאוד. תמיד זה כמו סוג של נס חנוכה בשבילנו. היו לכם חששות לחזור להופיע מהקהל הצעיר, ממה שקורה? להפך, הקהל זה מה שמדרבן אותנו. כל הזמן להמשיך ולמחוץ את זה ולמשמש את זה. להמשיך ולהתמסחר. להמשיך ולהתמסחר. זה גם קרה עכשיו, החזרה הזאת, הרבה גם בזכות הקהל שבפייסבוק כל הזמן כותבים. מתי הופעה, מה קורה, תחזרו, מה קורה. וזה כיף שמחכים, ובאמת זה היה ממש מגניב, כי רק שמנו את זה בפייסבוק ופוף. וסולדאט מאוד מהיר. ממש, מדהים. ובואו נוציא את זה מהמערכת, נדבר על הפיל שבחדר, או הפיל שכבר לא בחדר, על מוקי. למה אתה מדבר ככה? למה פיל? לא, פיל זה מישהו אחר. הוא אומר פיל, ואז הוא אומר מוקי. אתה מלבל אותך. כן, כי גם הפיל לא בחדר. זו הטעיה, זו הטעיה. נכון. לא, פילוני אבל עדיין בהרכב. נכון, כן. אבל... לא, מוקי כבר הרבה שנים, כבר איזה 4 שנים, 3 שנים לא... מוקי מאז שהוא הוציא את אלבום הסולו הקודם, בעצם אז הייתה החלטה... נפרדו דרכנו. כן, אני זוכר שכבר באמצע שהייתם בסיבוב ההופעות עם התפוחים, כבר מוקי היה רק בחלק מההופעות. נכון, עשינו כמה הופעות לבד, רק אנחנו... אז הוא בדיוק התחיל לעבוד על אותו אלבום. והוא היה פה כשיצא האלבום הקודם שלו, ודיברנו על זה קצת, אבל אני רוצה לשמוע על זה מהצד שלכם, כי... אחרי שהוא עזב זה באמת מתי שעשיתם כמה הופעות, אבל אז פחות או יותר הפסקנו לשמוע את שבק, והפסיקו ההופעות שהייתם עושים כל כמה זמן באותה תקופה. חשבתם שתחזרו מזה אז? בטח. אנחנו פחות או יותר כל הזמן המשכנו לכתוב, ואנחנו ממשיכים לנגן יחד. אני למשל אוהב לעשות לדודי מסאז' לפחות פעם בשבוע. אנחנו אז נפגשים בחברתית. וזה נראה לנו מאוד טבעי. אם אנחנו מצליחים, לעלות לבמות יחד. כל התקופה הזאת ניסינו, אתה יודע, לא תמיד הצליח, אבל ניסינו. כן. אבל בסוף זה הצליח, ומצאתם את הדרך. הוא בגדול. אתם חושבים שמתישהו מוקי ימצא את הדרך חזרה להרכב? כי הרי היו כל זמן שינויים בהרכב, הוא בא, הוא הלך, אתם באתם. אני חושב שעם שבק אף פעם אפשר להגיד, never say never, מה שנקרא. דבר מאוד דינמי, גם אין לדעת מי עוד יכול... בדיוק, אנשים באים, הולכים. ואיך אתם... זה כיף. ואיך אתם מעלים את המקום ש... תוכלים לקבל עוד אנשים, חוץ מי דוד חדשים, כן. דוד אור. אנחנו הרבה זמן רוצים... יש לו ורסים. חבל הזמן, אחי. קול מלאכי גם, שאנחנו חסר לנו. יש לנו קולות של פעימות. אם היה לנו אחד עם קול מלאכי, זה כאילו גם סדר את הכל. אולי היינו מצליחים. ואז ההתמסחרות הייתה כאילו מושלמת. כדאי, באמת. כן, אתה מצדיקה את עצמה. אז בקיצור, כאילו, אתה יודע, אנחנו עדיין משפחה, ותמיד משפחה, ו... אי אפשר לדעת, כן. ואיך אתם ממלאים את המקום של מוקי בהופעות, את הבתים שלו? עד עכשיו הוא היה היחיד שהיה בכל האלבומים. שהיה מ-2007, שחזרנו, אז גם היה עם נימי 4 סולנים. אז 4 זה לא מספר אידיאלי לעשות היפו. זה יותר מדי ורסי, זה צריך לחתוך. עכשיו זה... 3 זה קלאסי, זה כאילו מספר הקסם, אין מה לעשות. 3 זה מושלם. זה הנקודה הקסימה, כי... לא 3 או איזה 20 כמו ווטנג, או איזה 9 כמו ווטנג. כן, ווטנג הם 20, אבל למה? כי רק 3 יכולים לבוא כל פעם להופעה, אבל כל פעם זה 3 אחרים. אתה יודע, אתה אף לא רואה בווטנג כולם, הוא בכלא, הוא בזה, אתה יודע, תמיד איזה 3 יגיעו. זה שיטה מאוד טובה, דרך אגב. פול של רפרים. כן, מתי מישהו בטוח יבוא ואתה מארגן למה שיש? אם יש לך מזל, אתה רואה את Method Man Ghostface? זה השיטה הכי טובה, האמת. הלוואי שנגיע לשם, אבל אתה יודע.
אבל הדרך עוד ארוכה ומפותלת. אבל האמת שיש משהו יופי בזה, כי עד עכשיו, נגיד, היה... אני לא אוהב להתקבע על דברים. הכל משתנה, שינויים זה כיף, אחי. אם זה טוב, אם זה רע. שינויים זה חשוב. וזה מה שאנחנו אוהבים. תראו, עד עכשיו היה, נגיד, בהתחלה היה חם ומירו מוקי, אז היה מוקי נימי, והיה אז את כל ארבעתכם. בהתחלה היה... התחלות יותר התחלתיות. גול השקוף, כן. לא, אבל באלבומים, בוא נגיד. היה חם ומירו מוקי, היה מוקי נימי, ואז היה שוב חם ומירו מוקי, אז כל ארבעתכם. ואז עם נימי, ואז... כן, עכשיו זה חם ומירו נימי, כאילו הקומבינציה היחידה שעוד לא הייתה כמעט. וזה כיף אדיר, אני חייב להגיד. אני מחכה שדוד יהיה סולן כבר, ואני אנגן בס. אתה מכין משהו? זה הגלגול הבא. דיברנו על בסים של דוד האור. דוד יוציא תקליט ראפ. זה סוג של ראפ, לא? מה שעשיתי? כן. הוצאת אלבום, אני זוכר. כן, הוצאתי איפי לפני כמעט 3 שנים. ספוקן וורד. ספוקן וורד. נכון, ספוקן וורד. ספוקן וורד זה הגדרה הנכונה, עם כל מיני דברים, גם שירים יותר שירתיים ושירים יותר... ראפים כאלה. דיבור. מגניב, כן. הוא הביא דיבור. שירה בדיבור. הדיבור החדש. טוב, אז נראה לי כל השיחה הזאת על החזרה לבמות. דיבור חדש. טוב, אז אולי עם כל הדיבור על החזרה לבמות, בואו נשמע שיר הולם. אל תקראו לזה קאמבק. בויה. בויה. שבא לנו בשביל הקוסיות, בשביל הקטעים, בשביל הרוק.
הבינתחומי. הבינתחומי. 106.2 FM. הרדיו הבינתחומי. הרדיו החינוכי של המרכז הבינתחומי. בקום ישראל. המדינה בלהבות! לגמרי, לגמרי. יותר מתמיד. כן, ממש לא משהו שמייצג, משהו שקורה בימים אלה. המדינה, שכנים, העולם בלהבות. כל הקשר מקרי בהחלט. העולם בלהבות, העולם לגמרי. היקום בלהבות. אפוקליפסה. אוקיי, אז את המדינה בלהבות אתם מבצעים כרגע? בגלגול החדש? תמיד. זה שיר אני... לחם חוקנו. זה שיר חובה. אין מה לעשות. ואתה יודעים דיבר... נהיה שיר עם. שיר עם, פולק, בפולקלור השבאקי. ממש פולקלור. פולקלור יבנה. שיר המאמי. חושב שליבנה מגיע פולקלור. לגמרי. טוב, דיברנו על מוקי, אבל זה לא השינוי היחידי בהרכב, פילוני עדיין בהרכב, אבל עכשיו הוא תפס עמדה אחרת. וגיא, אתה תפסת את עמדת הגיטריסט הראשי. יש פה את גיא שמי לידינו, שהוא מהנגנים. נו לו מיקרופון. אלו, אלו, לא לקחת. כן. כן, רגע, ואז מה החלוקה עכשיו בעצם מחיית הנגנים? מי... שמי ופילוני נגנים, וזנה ודוד את הכזב נותנים. לא לשכוח, חמי,
חמינימי, מרובי נימינים. סוסים. ולרקוד איתנו, אתם מוזמנים, שימו לב. רגע, אבל כן, אבל פלומפי עדיין בלהקה. כן, בטח. הוא עשה שיעורי בית, הוא היה צריך לעשות מבחן כאילו ממש, כאילו יותר מתכונת כזאת, מתכונת שבק. וגיא, כי אתה באמת היית בלהקות כמו מרסדס בן, אינפקציה, כמובן עדיין לא, אבל איך מצאת את עצמך בעסקי השין? זה נכון, זה נכון. קודם כל שלחתי את הסרטון עם חבר שעשינו ליום עצמאות לפני האחרון, ל-69, זה המספר שאנחנו יותר אוהבים. כן, יותר מתחברים ל-69. נכון, הרבה יותר מ-70, 70 מבחינתי, מספר חלש מאוד. גם לי כל החגיגות המיותרות. מעבר לזה, אני ופילוני למדנו יחד ברימון לפני, אני חושב בסביבות 1717 כזה. רגע, באמת? כן, לגמרי. לחלוטין, לחלוטין. משהו כזה, שדני קיי היה עוד ילד. ושם הכרנו, והוא התקשר אליי לפני כמה זמן, הוא אמר, תשמע, אני רוצה שתנגן בשבק סמך, אתה רוצה? אמרתי לו, כן. וככה זה קרה. ככה זה קרה בעצם. וכן ככה היה, כן. ואיך זה מרגיש להיות חלק מהרכב עכשיו? בינתיים עשינו המון המון חזרות, אז אני בעיקר לומד, אבל עכשיו, ממש עכשיו אני מתחיל ליהנות, מתחיל להתפנות לי טיפה, כזה ספייס במוח, כן, ליהנות מהופעות. את האמת גם אני. גם אני, רק עכשיו אני ממש מתחיל ליהנות משבק. וואלה, קח זמן. לא, כרגע... אה, זה אוקיי, אז תראו, אולי באווירה של מדינה בלהבות, וגם באווירה של הימים האחרונים, נעבור לביצוע הראשון שלנו הערב, לשיר מתוך האלבום פרה פרה. לשיר? נהדר. לשיר, לנגן, מה שתרצו. תשיר, נו. אז זה מהרגעים העוצמתיים של האלבום פרה פרה, במקור שיר מפוצץ דיסטורשנים, אבל אנחנו נשמע אותו בגרסה אקוסטית. מוכנים? בוא נבדוק. בוא נבדוק, בוא. משיח. יאללה, נבדוק. רק אני וחמי. זה דופק את החלוקות, כאילו כל פעם. זה כאילו בעיה. כל מיני הסולנים, עם השירים האלה היה לנו כל כך הרבה חלוקות בין הסולנים במשך השנים. נעשה את החלוקה המקורית, נעשה את החלוקה של... כמו להקת מנגו. את החלוקת מנגו. אז עכשיו נימי לא פה, אנחנו... יאללה. נשים את הארדיסט שלא תהיה לנו פריצת דיסק. נעשה יותר טוב. קדימה. נקבל פריצת דיסק, אחי. אני לא יודע באיזה דיסק. לגמרי. הכנסתי את החלוקה הזאת. כן, איזה דיסקים. טוב, אז אנחנו נגן לכם את השיר משיח. ככה זה הולך. מה נעשה כשמשיח יבוא? איפה נתחבד עד שמשיח יבוא? תגידו לי מה נעשה כשמשיח יבוא? איפה נתחבד כשמשיח יבוא? הנה הוא מגיע בדיוק כמו שהבטיח, עומד בשער העיר כולו לבן, כן זה משיח, עוצר את החמור, מושך באח, אולי מריח, מסתובב ודוהר בחזרה כי מסריח, לא מצא צדיק בשום מנוע חיפוש, בספייס, בפייס, בגוגל פלוס, למי הוא לא סימס, מי הוא לא חיפש, גם ב-GPS הוא לא קרא לו נס, עוד לא נכנס, איזה בס, כבר קיבל כנס, החמור לא עצר ברמזור משיח יבוא, איפה נתחבא כשמשיח יבוא? מה נעשה כשמשיח יבוא? תגיד, איפה נתחבא כשמשיח יבוא? מהתקרית במעצר ומיה קצת ממורמר, נכנס לדפוק את הראש בבר, ולמוזגת אמר המקום הזה קשה, שיבין את משה שקיבל מהזקן כעס ולארץ לא נכנס, דופקים אותך ברחוב לא חלב, לא רובש, כולם אוכלים קש, לא מקום למשיח, זה ניסוי שלא הצליח, בדיוק כמו בסדום זה ייגמר, אני מזניח, אבל מניצח קאט, אתה צודק הכל נכון, הוסיפה לו שירות וניפחה את החשבון, המשיח התחרפן, זה הקש האחרון, אמר שלום ולחץ על הכפתור האדום. Hop, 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 hop,
יבוא, איפה נתחבק כשמשיח יבוא? אם הגיהנום קיים, ניפגש כולנו שם, הרמטכ"ל והתורה, יהודי פלסטינאי. אם הגיהנום קיים, ניפגש כולנו שם, כל אויביי, אז אל תדאגו איך חייקים. אם הגיהנום קיים, ניפגש כולנו שם, הנשיא והאסיר יתפשלו באוטוסיר. אם הגיהנום קיים, ניפגש כולנו שם, הטייקון והעיקר, כבוד הרב וכבוד השר. אם הגיהנום קיים, ניפגש כולנו שם, אחד את השני נדפוק, השטן נקרא מצחוק. אם הגיהנום קיים, ניפגש כולנו שם, אין בגן עדן אף אחד, אלוהים זוכב לבד, צוחק ויושב לבד. אפוקליפסה אקוסטית. משיח, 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 תנו לי קצת אופטימיות, משיח. מה נעשה כשמשיח יבוא? מה? בום! אוי, באווירה אופטימית זו. יס! מה נעשה? מה נעשה? משיח, טוב, בוא נבוא לעוד שיק מתוך האלבום פרה פרה. מה פתאום? אלא מה? אלא מי? אלא לא, יס. מה פתאום לעשות את זה? אבל... מלכי השום תותנים בראש, לא נפסיק לשיר עד שנפרוש, עם מיקרופון ביד ובקבוק תירוש, על גלי ההצלחה תמיד נגלוש. לא צריכים שום כתר, אוהב גלי האתר, שרבית שבע ביט, לעתים לפי המטר, צמים את הסרט, כופים את הספר, מגיעים אל הקצה, מקבלים את הקצר. עוצר רק לרגע, סופר אוטרה טרה מגה, טס על האומגה, אף עליך קולגה, מתפשט כמו פגע, רע כמו נגע, מאשן פאפ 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 מלגע. שירה על הבמה זה מספר הפלט, תאמין לי ידידי, אין דברים כאלה, סכינים בלשון וסגנון של כלא. אבו רב, אבו רב, אני אבו ללב, מי אני? כן אתה, מה פתאום? אלא מי? מי אני? כן אתה, יאללה, קח את המיקרופון ותחזר. פורצים כל פלדלת, שוברים כל חלון, מרסקים כל קיר, חותכים בבטון, הממתק של השבח שמתגלגל על כל השעון, זה השיק שמדביק את ההמון הבונטון. אני מרים את המקום עם מילים על ביט, לכם יהיה סגנון כפרי מצחיק, נים הכי מהיר ומוק מבריק, בקונסולה יוסי פיים עובדים אפיק. בשבילי זה מקצוע, זה לא משחק גדול ביפן וגם בעיראק, מקל חזק מכת ברק, הרב שלי הוא אפרודיזיה. שנים אזור בחור בקור, מחוץ להופעה שלי עומדים בתור, תמיד נזכור נשאר הרקור, כיתר הסבנים והבסים לאחור. תראו אתכם פלט חרוזים על אוטומט, מוזיקה דפקת מרק כמו נוסו ג'ונגלוטומט. 747 שבות אחת אחת, לברות לכם בתחת ואחר כך עוד אחת. מי אני? כן אתה, מה פתאום? אלא מי? מי אני? כן אתה, קח את המיקרופון וסע. הקוני למל של הרפ, הקפטן של הרפ, הגפילדה פילדר, אם לא מתאים זפזפ, אין אותי בטוויטר, קבל אותי בטפ, אבל אל תתפלא אם תתפלא. בגדי בגדי בול פגיעה, פרטיה, סולנים רביעיה, הנה בשביעיה, בדביעה סביעה, רוי הפלשה בחדש, השוגר השמדוק מדבש, יום פפנש על המגש, בגדי בברה וגבש. כל המקום עכשיו בהיפר, הוא גזר את טייק הפיצ'ר, זיקו גיט כמו איידל פיטר, מאשן גם את הפיטר, קט אחד וחצי ליטר, אבי ביטר על הספיקר, זה נכון בשיק זה מיטר, בואי נשמין את הבייבי סיטר. אבירי הבוף, תענוג צרוף, המילים על הלשון מתוקות כמו צוף, זו קריאת ים סוף, זה השין בתקוף, ששמים על גחלים את עין הצרוף. אנחנו באנו לעצור את הבצורת, שנת מסור, העגלה נוסעת, אין חזור, היא לא עוצרת בצומת, בעצור. שאחרון בתור יחבק כבר את האור. We'll be right back.
הרדיו הבינתחומי. בינתחומי. 106.2 FM. הרדיו הבינתחומי. הרדיו החינוכי של המרכז הבינתחומי. בכל ישראל. 106.2 FM. כל ישראל מירושלים, שלום רב, החשש. אז ביקש קשת, הוריד עליהם את המים, מי שנשבר לו הזין, ידיים לשמיים. עובדים עלינו בעיניים, למה שאנחנו נברח, נגלת הגנרלים. אתה רוצה שינוי? עשה משהו תזיר, מה שדופקים אותך בכסף, תמיד תיבד במישהו. ניקח את עצמנו בידיים. סבא לארץ בספינת מעפילים, ממקום של מוות, מקום שומרים שיש בו חיים. הוא בא אישה, פנה, סב לבנים, איפה המדינה שהקים? אני רואה את בקרת צבאי, אין לי מספר עציר, יש לי מספר זהות, בשבילם אני מספר בבן. אין לי זהות, אין לי תרבות, אין לי סיכוי להשפיע. אומרים בזה התוכל, אני רעב ורק מזיע. מי שמאכיל אותנו אשליות, תאכיל את הכלבים, כי חופש לא קונים במבצעים בקניונים. חופש לא קונים במטוסי תקיפה חדישים. חופש לא תקבל גם תעבוד במחשבים. אז כל המבחנים תעשו רעש, צריך קודם לשבור משהו בשביל לבנות דבר חדש. שמתנהג כמו טיפשים, ככה ימשיכו להתייחס אלינו. נהיה חכמים, מהירים, נהיה יחד. תופסים עלינו תחת הם לא רואים, נגמרו הדיבורים. זמן להזיז דברים. מספיק קשקשת, תוריד עליהם את המים, מי שנשבר לו הזין, ידיים לשמיים. עובדים עלינו בעיניים, למה שאנחנו נברח, נגלת הגנרלים. אתה רוצה שינוי? עשה משהו תזיז, משהו שדופקים אותך בכסף, תמיד תיבד במישהו. ניקח את עצמנו בידיים, זמנכם עבר, בוא נמצאים. מספיק קשקשת. מיליתי את הבית ב-MD, VCR, MTV. קניתי גם PC, DVD. הייתי מפוצץ הכל אם היה לי RPG. הנוחות מסממת כמו THC, LSD. תקשיבו לי, מי תרצה יותר חדש, יותר חזק? מכור למה שאין, מכור למה שאין. בנית מבצר, גר בחלונות הגבוהים. תאסיר בבידוד עם אזיקים אופנתיים. שונא את מי שמזכיר אלוהים. עובד רק כסף, מתאהב אותה, מתרחק. אתה אותו דבר בעצם. אתה סוגד לזה, הם סוגדים לזה. הם בונים מסגד לאלוהים, אתה מסגד לקש. אז כל המהפכנים תדליקו אש, שרפו משהו, תפילו כמה גורדי שחקים. אולי יקרה משהו, מפתמים אותנו בפוסטרים, טוסטרים, לעבר אותנו מסורות, שלטי חוצות, רק לבלבל אותנו. הדוח, דועל, תעמולה, כלי תשטש אותנו בטלוויזיה, בטלפון, ברחוב. מה הם רוצים מאיתנו? אולי הם מפחדים שנמצא את הכוחות, נחתוך את הכבלים ואז נגלה שיש מלחמה בחוץ. חדל ברברת, מספיק קשקשת, תוריד עליהם את המים, מי שנשבר לו הזין, ידיים לשמיים. עובדים עלינו בעיניים, למה שאנחנו נברח, נגלת הגנרלים. אתה רוצה שינוי? עשה משהו תזיז, מה שדופקים אותך בכסף, תמיד תיבד במישהו. ניקח את עצמנו בידיים, זמנכם עבר, פוליטיקאי. מספיק קשקשת, תוריד עליהם את המים, מי שנשבר לו הזין, ידיים לשמיים. שאנחנו נברח, נגלה את הגנרלים. אתה רוצה שינוי? עשה משהו תזיז, מה שדופקים אותך בכסף, תמיד תיבד במישהו. ניקח את עצמנו בידיים, זמנכם עבר, פוליטיקאי. חלוצי חלל, מספיק קשקשת. זה סולו המקדחה של כל הזמנים. ראה מוכיח. חבל, חבל שאין עכשיו בחגיגות ה-70 למדינה את הקטגוריה של סולו המקדחה הכי טוב, כאילו. כן, היו מלא רשימות, מלא סיכומים, זה לא היה. אני בטוח שזה היה זוכה. נכון, באירוויזיון גם זה היה זוכה. גם זה. ג'יגה ג'וס, הרדיו הבינתחומי, 106.2 FM, ג'יגה ג'וס גם באינסטגרם, רק חפשו אותי, גרשנמן באנגלית, ותקבלו את כל העדכונים מג'יגה ג'וס. אז זה היה כאמור מתוך האלבום של החלוצים, לא הספקנו לשמוע משהו מהקסטה האבודה שיצאה לפני כמה שנים, אבל
מי שחרר, דודו וזן שחרר אותה, נכון? מי שעכשיו מתופף איתכם. כן, ככה הוא קנה את דרכו. גנב לנו חומרים מהארדיסק, שחרר. אם אתם לא רוצים שאני אמשיך לשחרר, אז זה הדרך. זה הדרך. סחיטה ואיומים. אני זוכר שהיו כל מיני דיבורים על אלבום שני של החלוצים בזמנו, וזה קצת נבלע כשהשבק חזרו. נכון. נכון. כן, כאילו, עשינו 2006, 2007 עבדנו עם פרסון, ואז 2007 כאילו עוד פעם נהיה שבק, ופרסון עזב את הארץ, אז כן. כן, אני זוכר ששירים כמו לעוף, כמו ציפור, היו במקור של החלוצים. נכון. תמיד החלוצים זה שאני לא בשבק, אז יש את החלוצים, כאילו, בדרך כלל. זה... ועכשיו... היה לזה הרבה גלגולים, כאילו. ועכשיו יש גלגול חדש של החלוצים. יש הופעה בפסטיבל יערות מנשה. הופעת בחורה מרגשת. ואחים גם יחד עם נימי. אז פתאום נימי עכשיו גם בחלוצים, זה... אז עכשיו בעצם, איך זה יעבוד? יהיו גם שירים של שבק? לא, יש שירים של החלוצים ועוד כל מיני דברים חדשים, ואנחנו עוד לא ממש יודעים, אבל זה... כי עיקרון חלוצים עושים שירי כל הזמנים, בטיבול קצת פסיכדלי, בטיבול שונה. קצת, יהיה... קצת פול, קצת... בעיקר שירי עם, כן, מכל הזמנים, אבל... כן. לא, כאילו ההפרדה... מכל העמים. כאילו אם שבק זה יותר טסטוסטרון כזה ולבנים, אז החלוצים זה יותר לבנות, כאילו נכון. ככה אני רואה את זה. כי יש לנו כמה צדדים, אנחנו... יש לנו כמה צדדים. חשוב לנו להראות את זה. אוקיי, אז בואו אבל נחזור לשבק, כי אנחנו פה... היידה. הללויה. כן, גם שבק, ביולי יש עוד הופעה בברבי, מי שפספס את ההופעה האחרונה, 27 ליולי. ועוד שנייה, כל הכרטיסים גם לזה נגמרים, שזה מרגש מאוד. ויהיו ודאי עוד בהמשך, עוד הפתעות בהמשך. המיקרופון השני. לדבר, כן, זה המיקרופון... זה המיקרופון של נימי. זה המיקרופון, כן. אם אתם בעמוד הפייסבוק של ג'יגה ג'וס, אתם יכולים לראות את התוכנית בפייסבוק לייב, ואז אתם יכולים לראות, יש לנו גם מיקרופון שמחליף את נימי, מיקרופון עם בנדנה. זה בובת נימי כזאת. שווה לכם לראות, התקלחתי במיוחד. אז אמרנו ב-27 ליולי שבק סמך בברבי, הזדרזו, נותרו כרטיסים בודדים. אז זה המתכונת עכשיו מדי פעם להופיע. שכנעת אותי, דודי, אני מזדרז. נכון. יש לך כרטיס? וירוס. אני חושב שיש לי זוגית. אוקיי, זה מסודר. אוקיי, אז אמרנו שאנחנו חוזרים לשבת, אמרנו שיש לייב, ואמרנו שיש גם לייב ביצוע. כן, גיא שמי כאן עם דודי, חמי ומירו, ומה ניתן לכם עכשיו? ובדיוק, נעשה מה שאנחנו... נעשה שיר בעל מסר חינוכי. רגע, עכשיו? אנחנו כאן בשביל הנוער, לחנך את הנוער, כמובן. בכל זאת, רדיו חינוכי. הופה! עולה! שיר הגנג'ה! עולה! עולה! הופ! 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 זה שיר גם לכל הבנות, אם כבר דיברנו על זה. כן, אנחנו... כל מי שיש לה משהו ביד להדליק. אנחנו חיפשנו חסות של טלגראס לשיר הזה, אבל אנחנו החבר'ה עוד לא איתנו. הופ! אז נתחיל מירו. אז תתחיל חבי אתה. אני מתחיל. מכיר את ההתחלה? אני אלמוד המערדה של הגנג'ה. סנצ'ו פנצ'ה מאפר על כל הברנג'ה. יותר סקס אפילה מגודזילה. גברי כמו אדילה מתפנק עם סמסמילה ונרגילה. יו, אתה כל כך מסטול, קורא לך מסטול. יו, עולה יותר גבוה, רואה אותך כפול. יו, ההפתעה במוח שלך, שום משהו הקורא אותך מבין מהפכה. נדמה כמו סטפטוקוקוס, נדבק כמו מוקוס, הוקוס פוקוס, נולד פה פילוסופוס, אימא אחרי זהוס, גיבור כמו פרסאוס, סילה ממברנוס ועליאב כמו איקרוס, שולף עלי מתוק, חוגג עם הירוק, פורח חוק, רואה רחוק, אז אל חשש, אדון בלש, כאן, הכיף הוא על הכיפק, חלב ודבש, לא תוכלו לשמור אותנו אלף ניידות, אם ראש הממשלה יבוא ניתן לו גם כן ג'וינט, אל תעשה לי פצופים, אדון שוטר, לא בוכה ממך פשוט מדיק אחר, ולא תוכלו לשמור אותנו אלף ניידות, אם ראש הממשלה יבוא ניתן לו גם כן ג'וינט, אל תעשה לי פצופים, אדון שוטר, לא בוכה ממך פשוט מדיק אחר, ואומר אדון שוטר, למה להשן אני צריך להסתדר, לא פגעתי באחר, אז על מה אתה עוצר? תשתחרר, לא ביקשתי יותר, מה זה?
עד מחר. עד אחר אני יושב לי בגינה ומאשר מקטנה. משטרה מחכה בפינה. מי כאן מחליט מה מתאים או לא מתאים? מי שם אותך שופט על יצירה של אלוהים? אני על טריפ לא עולה. קוקה ודבק עושים אותי חולה. כולת שאנחנו מאשנים. כן, כן. כדי לברוח מהמציאות שאתם יוצרים, אז לא תוכלו לשבור אותנו אלף ניידות. ראש הממשלה יבוא ניתן לו גם כן ג'וינט. אל תעשה לי פרצופים, אדון שוטר, לא בוכה ממך, פשוט מדליק אחר ואומר, לא תוכלו לשבור אותנו אלף ניידות. ראש הממשלה יבוא ניתן לו גם כן ג'וינט. אל תעשה לי פרצופים, אדון שוטר, לא בוכה ממך, פשוט מדליק אחר ואומר, גיא שמי גנצ'ה, גנצ'ה לא תוכלו לשמור אותנו אלף ניידות. אם ראש הממשלה יבוא ניתן לו גם כן ג'ורט. תעשה לי פצופים אדון שוטר, לא תוכל איתך פשוט מדליק אחר. לא תוכלו לשמור אותנו אלף ניידות. ראש הממשלה יבוא ניתן לו גם כן ג'ורט. אל תעשה לי פצופים אדון שוטר, לא מוכן ממך פשוט מדליק אחר ואומר, מה אתה אומר? שבק סמך שיר הגנג'ה. יס! טוב, בואו נעבור לעוד שיר. יאללה. לא היה לנו אף שיר מהעטיפה של ממתק עדיין, אז נביא אותה הפוך. תביא אותה הפוך. אני אביא אותה ישר אם לא אכפת לך, אבל. בזמנך. תרגיש חופשי. ואני אשמח לקצר. אני שוס אפילו בלסבוס, דורס או דוס, דופק עוד קוס, ואני אהב כמו פגסוס. אביגי דיבור שירי פיגוע, סוף שבוע רגוע, אני מבטל עם הפאק של השבק. באתי לך זה יש לי כוח מיקרופון, אני מרגיש אותו בבטן עם הבויה. נלחם ברשע כמו אני לא אלים כי אני על אלים, אבל תנסה לתעסק איתי אתה תגמור כמו בצקלים. מביא גרוביזם לא שיבי יום זיכרון, שלום אזוכיזם לראש מצד הביטחון. מוקי די והשבק חזק כמו ג'ייסון וג'י פוקס, אלא עתיד וחזרה ממש כמו מייקל ג'י פוקס. מולטינוקס יקר כמו פורט נוקס, ווליום עד 11 חזק כמו איתו. אני מביא אותה, אני מביא אותה ישר, אני מביא אותה ארוך, אני מביא אותה קצר, אני מביא אותה הפוך הפוך, אני מביא אותה, אני מביא אותה הפוך, אני מביא אותה ישר, אני מביא אותה ארוך, אני מביא אותה קצר, אני מביא אותה הפוך הפוך, אני מביא אותה. תגידי בן כוח, אני מביא מוח של בת ים ומתה, חבר אותי לתקע ותראה תמונות ברקע. יורקע מצאתי, קראתם לי אז באתי, זורק שטויות במהירות של נשק אוטומטי. תגידי 9 מילימטר, כולם אצלי בחדר עם השופים. תגידי בורופים כתום אטום דבי כמו שירי שוב. כאן באמת קשה כמו מוסיליס, דולה קנאביליס עם חצי ליטר פיניס. ישר מהחבית יפה כמו ביגדי ברייט פיק קנאי. פנוי זמני תביא את החברה שלך עליי, פעם מפוש קרד מנאלי ניקו פנגן לגוע. מותר לכן בנות לראות, אסור לכן לגוע, כי יש ים בבחורות על נימיים בקיני בקיני. כי אם הייתי מכונית הייתי למבורגיני. מפה הצד תוריני, אין לי מתחרים, גדול כמו אודיני, ג'בר כמו אפטור. אני מביא אותה הפוך, אני מביא אותה ישר, אני מביא אותה ארוך, אני מביא אותה קצר, אני מביא אותה הפוך הפוך, אני מביא אותה, אני מביא אותה הפוך, אני מביא אותה ישר, אני מביא אותה ארוך, אני מביא אותה קצר, אני מביא אותה הפוך הפוך, אני מביא אותה. אני יותר מסתלון, אני הדון אל כבון, דון קורלאון של המיקרופון. גרסון תן לי ברווח כמו מיניק סולגרסון, דופק פסאון לגבות כאילו שאני ג'ק ניקולסון. אני סופרמן כמו שסופרמן, ואני פיטר פין כמו שפיטר פן. מניפיק פנטסטיק כמו כדי שוב כאן על דרסטיק, החוצה נחוצה הדרסטיק בומבסטיק. לא, אני לא סותם את הפה, אני לא שותק, בבלי טק דק בטפ טק אלו מותק. כל הלילה על האש, על נפשנו אבקש, שק סיפורי מוקי די ושבק סמך. באנו מיבנה וניקח את כל הארץ. בגדי בושי ובוש, שם בניונה אז היה תראי את מירי מזיעה. אולי תורידי חזייה, תיקח תיקח כמו תגידי דונלד טראמפ אורו קפלה, מטון מוגלית עמוקה, תל בוקה, תל נובלה. שקופה בחנייה ויחדה במריה, אלבום ראשון של הבת זהב, אלבום שני פלטינה. יונינה ברוש, אני יכול לקרוא לך פיק, יש בינינו קליק קליק בנג, מפיל עלייך תיק
כמו ג'אגר בלי ימית תגידי טרסי בלי ידי תנסי לאוטו תתחילי לשחק איתי כמו לוטו טוטו יש לי מוטו ואוטו טו ליוטו לא ליוטו כמו בביגלי בום גדול כמו קוזו אחלה מוטו מפה עד מרגסקר ממימוקי מפה שרלי גדול כמו צ'אנטה נסטה ורסטה כמו בוב מרלי www.106.2fm.co.il We'll be right back.
בלדה על פלומפי בי. פלומפי בי מתגעגעים אליך, פלומפי. איפה פלומפי? איפה אתה? איפה פלומפי, איפה? אני מת על מתי אני נכנס שם בסוף, זה אתה חמי? מה אני נכנס? שמישהו, כן, יש את זה, מתי אני נכנס? מישהו שואל, זה אתה? אני יודע. כנראה. זה נראה לי השליח. של הפיצה. אבל כן, זה מתוך האלבום הראשון, שבע, או שבק סמך, או אימפריה, כל אחד קורא לשם, לאלבום הזה בשם אחר. אני תמיד הולך עם שבע. עם אלף השמות. אני תמיד הולך עם שבע. שבע זה שם יפה. אימצנו. כן, שם יפה. מצלצל, מצלצל טוב. שבע. או הלהקה. גם הייתה, כן, להקה בזכות זה לא רע. כן, יש גם מספר כזה. כאילו, יש כל מיני. מספר מאוד שימושי. טיפולוגי. מהגשש, מספר מהגשש. אוקיי, אנחנו לקראת סיום, אבל בואו נדבר עוד קצת על ההופעות, כי ראיתי וידאו מההופעה האחרונה, שנגיד, שאני כמו מביא אותה הפוך ששמענו קודם, אז אתם, מירו, אתה ממלא את התפקיד של מוקי שם, נכון? כן. בשיר. זה מאתגר פתאום העובדה שיש לכל אחד מכם ורסים חדשים לבצע שלא ביצעתם בעבר? קודם כל זה מדהים שהוא נכנס לתפקיד של מוקי כבר יומיים לפני, הוא מתאמן, הוא בדמות. כן. יומיים לפני, כן. ומירו הוא מאוד אבסולוטי, והוא נשאר בדמות כל ההופעה. כן, אני הלכתי לשיעורי משחק במיוחד בשביל זה להיכנס לזה. את האמת, תמיד, כאילו ששרים, תמיד ששרים ביחד, אתה תמיד בא לך לשיר את מה שהשני שר. נכון. כי שלך כבר נמאס לך לשיר. כן, אז פתאום זה אתה עם חייזון. ואז תשאר של השני, ואז פילון צועק עליך, לא, תשאירו את זה, אל תעשו בלגן, וככה פתאום אתה יכול. נפתחו הזדמנויות חדשות. כן, ולוקח את הבתים האלה, משנה אותם קצת, זה כיף. שפל. בתים אדירים, כן. אגב, מירו, אם כבר, אתה דוקטור עכשיו, נכון? קרה דבר כזה. אני עושה כן עם הראש. כן, הוא מהנהן. לא שומעים ברדיו, אבל אני עושה... הוא דוקטור, הוא עושה כן עם הראש ברדיו. כן, כן, יש דוקטור אלבן, יש דוקטור דרה, תתרגלו גם לדוקטור מירו. דוקטור מירו. אני היחיד שדוקטור באמת, כן, אבל בסדר. דוקטור מירו זה נשמע טוב. לא נדבר על זה. לא נדבר על זה עכשיו. לא מדברים. אוקיי. טוב, חברים, אנחנו מגיעים לסיום. נהדר. אנחנו ניפרד בשיר אחד אחרון בלייב, ואין כבוד. איזה סיום יותר טוב מזה לא יכול להיות. יש, אז... זה לא אישית, אבל... לא, לא, זה... מאוד מתאים למה שקורה ביקום היום. לגמרי. כל התוכנית היום באווירה כזאת אפוקליפטית. כי גילו לא מזמן שהיקום מתכווץ, חשבו עד עכשיו שהוא מתפשט, ונראה לי הוא התפשט כבר לגמרי, והוא עכשיו בתהליך שהוא מכווץ את הרקטום. הרגשתי משהו. פתאום נהיה צפוף, לא? כן, כן, פתאום... הוא מתחיל להתכווץ, אז אם זה לא מספק, הוא לא מספיק גדול, כאילו זה הבעיה של היקום. בואו ננגן עכשיו. הרצפה עקומה, היקום מתכווץ. אם היקום מתכווץ. טוב, אז רק נגיד לפני שנתפרד בביצוע. נגיד תודות לתאורן שלנו. תודה לצלמים, לאנשי הסאונד. תודה למי שניקה פה את השטיח בצורה מעולה. דרך אגב, באמת נקי. והכי חשוב, תודה למירו, תודה דודי, תודה חמי, תודה גיא שמי. תודה לך, גרשמן. איזה כיף להתארח פה. ובואו נקבע שאנחנו עושים את זה בעתיד. כל הלהקה. כל העתיד. חשמלי. חזרה לעתיד. לפני שהיקום מתכווץ עלינו, נעשה את זה חשמלי, נעשה את זה כמו שצריך. סגור. סגור? כוון. סגור, עליי. יאללה. אני תומר גרשמן, אתם הרדיו הבינתחומי, מהאווה 6.2 FM, ג'יגה ג'וס מניתנם ב-JJUS Radio.com, פייסבוק, אייטיון. יאללה, שבא, קחו אותנו החוצה. אין כבוד. להם אבל הם לא יראו, אוזניים להם אבל הם לא ישמעו. אני שואל עד מתי נמשיך לחיות בשנאה ובפחד. עיניים להם אבל הם לא יראו, אוזניים להם אבל הם לא ישמעו. אני שואל אם בכלל נבין שאני זה אתה זה ביחד. חרבותיכם לעתים חליפות למיקרופון, לא יכול לחיות בג'ונגל מבטון. לא נכנע לאנשי הקרטון, לשקרים, לאכזבות, לשמועות הכישלון. אתה רואה בחוץ דרך החלון, שאלה שלך ומה הפתרון. עולה יותר גבוה, רואה את זה נכון. אני מביא לכם באמת המיקרופון. אין כבוד בין אדם לאדם, אין כבוד בין אדם לאלוהים. אם לא נפתח את העיניים עכשיו על ההיסטור, מה יביאו ימים? אין כבוד בין אדם לאדם, אין כבוד בין אדם לאלוהים.
לא נפתח את העיניים עכשיו על ההיסטור. מה יביאו ימים? עיניים להם אבל הם לא יראו, אוזניים להם אבל הם לא ישמעו. אני שואל עד מתי נמשיך לחיות בשנאה ובפחד? עיניים להם אבל הם לא יראו, אוזניים להם אבל הם לא ישמעו. אני שואל אם בכלל נבין שאני זה אתה זה ביחד. קודם כל שדקה תירגע, אל תשכח, אל תפחד, אל תירא, אל תקפוץ מסיבה, אל תצא. מה קרה? אבל הם פה בשבילך, אני התשובה, התרופה לתרופה. נכנס לנשמה, מתלבש כמו כפפה. באתי לעיר עם סיבה למסיבה, באתי לעיר, בואו תצטרפו אליי. אין כבוד בין אדם לאדם, אין כבוד בין אדם לאלוהים. אם לא נפתח את העיניים עכשיו על ההיסטור, מה יביאו ימים? אין כבוד בין אדם לאדם, אין כבוד בין אדם לאלוהים. אם לא נפתח את העיניים עכשיו על ההיסטור, מה יביאו ימים? צ'יקה ג'וס שיר בית קוף 2018 ילקי השוף. עיניים להם אבל הם לא יראו, אוזניים להם אבל הם לא ישמעו. אני שואל עד מתי נמשיך לחיות בשנאה ובפחד? בשנאה ובפחד. עיניים להם אבל הם לא יראו, אוזניים להם אבל הם לא ישמעו. אני שואל אם בכלל נבין שאני זה אתה זה ביחד. אין כבוד בין אדם לאדם, אין כבוד בין אדם לאלוהים. אם לא נפתח את העיניים עכשיו על ההיסטור, מה יביאו ימים? אין כבוד בין אדם לאדם, אין כבוד בין אדם לאלוהים. אם לא נפתח את העיניים עכשיו על ההיסטור, על ההיסטור, מה יביאו ימים? שימת קוף סמך בג'יגה ג'וסה. יס! אפוקליפסה אקוסטית. שדור השיר. תודה רבה, איזה כיף. פיס. לא אל תגידו לי לפרוש ראש בראש, כי רבו שלי אקדח והמילים זה כמו כדור לראש. לא ניתן לכם לבחור, אומנים, עיתונאים, כולם עם מוח שחור. אנחנו כאן בשביל לשבור, אז מה חשבתם? ניתן לכם לברוח בלי משפט, בגלל שאין פה רוקר ורק מפגשים שומרי שבת, חוק ומוסר. עכשיו הכל נגמר כאן, שומרים את הכללים, מכוונים על העבר. זה לא שירייתי גאון, ללאוסון ולא של יורם גאון. כל השבוע רגוע, אז יקחו לשאול. כי באנו להרים את הווליום למקסימום. לא עושים את המלכוס כמו אף דיבור. זה הרי פציוני.